אוקיי, שלום לכולם, מה שלומכם? יום ראשון, שמונה בערב, פסיכולוגיה בפרשה, פרשת בשלח. אני חושב שיש לנו עוד היום תורה מאוד מיוחדת של אדמו"ר הזקן, רבי שניאור זלמה מיליאדי, שבתורה הזאת הוא מסכם רעיון מאוד עמוק ומאוד משמעותי בעבודה הפנימית. התורה הזאת לא נמצאת, לא מצאתי אותה לפחות ב... בקבצים הרגילים, בליקודי תורה ותורה אור, אלא בספר שנקרא אדמו"ר הזקן הקצרים. ובמה מדובר? אז בואו, כדי להבין את הרעיון שהוא שוטח לפנינו, את מסלולי העבודה הפנימית, ההתקשרות שלך לנפש שלך, ההתקשרות שלך עם הבורא שלך, ההתקשרות שלך עם המציאות, כדי להבין אולי קצת על מה מדובר, נעסוק, ניצמד להקבלה שבדרך כלל אנחנו משתמשים בה, הקבלה לבריאות הגוף. ננסה רגע לראות תוכנית אימון גופנית. כשמישהו רוצה עכשיו להתחיל להתאמן ולהיכנס לכושר, יש לו מגוון של תוכניות אימון. הוא יכול לעשות אע, עבודה על הסיבולת שלו, סיבולת לב רע, והוא יכול לעשות אימון כושר שקשור לכוח, אימוני כוח, והוא יכול לעשות אימוני גמישות וכולי וכולי וכולי. ומתי הוא שם לב למידת העבודה שלו? כמה הוא התאמן ברצינות? וכמה הוא לא התאמן ברצינות. מתי, מתי הוא מרגיש שהוא השקיע? כשבא מולו מתחרה. ואז או מתחרה או אתגר משמעותי, האתגר מחייב אותו להוציא מעצמו יותר. זאת אומרת, אני זוכר למשל שפעם הייתי בכושר טוב והלכתי לעשות סקי. וסקי דורש ממך בכלל שרירים אחרים לחלוטין מכושר של ריצה וספורט כזה ואחר, ואתה מגיע לסקי, אתה מפורק, אתה מרגיש שהשרירים שלך כל כך כואבים? או אם אתה עולה לזירת קרב והתאמנת היטב על אגרוף, והיריב שמולך התאמן על בעיטות, ואתה לא התאמנת, לא התאמת את עצמך, יכול להיות שלך קושי. יכול להיות שאתה מספיק טוב באגרוף, אבל הוא בחלק התחתון של הגוף יותר חזק, והוא יכול לנצח אותך. וההקבלה למאבק היא לא הקבלה שאני מעלה כאן. היא הגבלה שחוזרת על עצמה דווקא בכמה מאמרים אחרונים שעוסקים, ב, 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 שדווקא בתוך כדי מאבק אתה מגלה את הכוחות האמיתיים שלך. וכמו בעבודה על הכושר, כך בעבודה הפנימית. בכושר הפנימי, אתה יכול לעבוד על כוחות שונים בנפש, וכל כוח שתעבוד בנפש, כשיתמודד מולך, יהיה מולך איזה קושי, איזה אתגר, איזה מאבק פנימי, אם התאמנת רק ברובד מסוים, ותכף נראה מהם מה הרבדים שבהם אתה יכול להתאמן, ולא התאמנת ברובד אחר, אתה יכול שיבוא ההוא עם הבעיטות ברגליים, ואתה, למרות שהיית בטוח שאחזת באיזה נקודה, שהתקדמת, שעשית עבודה פנימית, שהתקשרת, שהתעוררת, לא היית שם, ניצחו אותך. זאת אומרת, נפלת בקלות, ובואו נראה רגע איך אדמו"ר הזקן מגיע לתובנות האלה שפה אנחנו מעלים. מאיפה הוא מביא? אנחנו ביציאת מצרים. יצאנו ממצרים, והייתה שירת הים, פרשת בשלח, פרשה כל כך חשובה, ואז מגיעים, איך שהם יוצאים ממצרים, כל האותות, כל המופתים, ומי מעז להרים ראש מול עם ישראל, העמלקים? זו גם שאלה למה הם מעזו להרים ראש אחרי שהם רואים כל כך הרבה מופתים. אנחנו רגע מסדרים לעצמנו את סיפור המעשה, על מה האדמו"ר הזקן כן נשמח, ישמח, ממה הוא מפיק בעצם את שלושת מסלולי העבודה. שבהם מדובר, שלושת סוגי האימון, שאפשר לפתח אותם, אתם תראו כבר בסוף הלימוד שלנו, שאפשר לפתח אותם אה, בהרחבה, וממש להפוך אותם לשיטות עבודה אה, סדורות, ו ולא רק תיאורטיות, ואם לא הזכרתי, אז אפשר להוריד את המקורות, דף מקורות מאתר התבוננות, הוא עלה כבר בבוקר, אם לא, אם שכחתי להודיע על זה. אה, אז אנחנו ככה, אנחנו בני ישראל מגיעים לרפידים. העמלקים נלחמים בהם שם. ואז יש איזה אירוע שהוא קצת אניגמטי, מסתורי. פעם ראשונה אנחנו מכירים את יהושע. יהושע יורד להילחם בעמלקים, כשהעמלקים כנראה לא היו עם יותר גדול, ואולי כנראה לא יותר חזק מעם ישראל, אבל הם בכל זאת מתחצפים ויוצאים כנגדם. ואז משה, יהושע, יהושע יוצא להילחם, משה עולה על גבעה, ואז כשהוא עולה על גבעה, מתי האלוקים בידו? ויעש יהושע כאשר אמר לו משה, אני בשמות י"ז, ח' עד י"ג, ויעש יהושע כאשר אמר לו משה להילחם בעמלה. משה, אה, אהרון, אחיו, וחור, חור זה בן אחותו של משה, עולים לראש הגבעה. ועכשיו מגיע הקטע האניגמטי שעליו אנחנו מבססים את הלימוד שלנו ואת התורה המיוחדת של אדמור הזקן. <coughs> אומר, אומרת לנו הרעיון שמובא בתורה, כאשר משה מרים ידיו, ישראל גוברים. כאשר מניח ידיו, העמלקים גוברים. מיסטיקה. ואז וידי משה, הוא מחזיק אותם ככה למעלה, וקשה לו, כמה זמן אתה יכול להחזיק את הידיים למעלה? על פי פשט. ידיו כבדים. ואז מה עושים אהרון וחור? לוקחים אבן, שמים תחתיו, הוא יושב. והם כאילו נעמדים לצידו ותומכים לו בידיים, שהידיים שלו יהיו מוחזקות כך, ובזכות הידיים שלו המוחזקות למעלה, ש... שהוא מניף אותם אל על, בני ישראל רואים את הידיים שלו מעלה, והם מנצחים בקרב, מנצחים את העמלקים, ובא גואל לישראל, ונגמרה הקורונה, והכול טוב. ו... והשאלה המעניינת היא, מה הקטע הזה? מה, מה הולך פה? מה, מה הניגמה? מה המסתורין? מה רוצים להגיד לנו על זה שמשה מרים את ידיו מעלה? ואחרי זה הידיים עומדות ליפול קצת כבדות, ואז תומכים לו בידיים, הוא מחזיק אותם ונוצר שינוי. לפני שנגיע לאדמו"ר הזה, כן, בואו ניקח כמה פרשנויות מקובלות כדי ש שהטקסט הזה, שהרעיון הזה, יישב לנו איכשהו באיזושהי צורה. קודם כל, למה עמלקים, נתחיל בזה, למה עמלקים בכלל רודפים את ישראל? זה רעיון שחוזר על עצמו בכל התנ"ך. למה הם רודפים? כי יש איזו בעיית אמונה. כי אתה פתאום עסוק בלבטוח בחיסונים, ועסוק בלבטוח בדברים אחרים במקום בבורא. זה לא שאתה לא צריך לעשות מה שאתה צריך לעשות, אבל אתה כאילו משליך אותו מעליך, ולרש"י יש אה, משל יפהפה שצריך להביא אותו כאן אולי. הוא אומר, למה באו העמלקים? לומר, שמח פרשה זו למקרא זו, לומר, תמיד אני ביניכם, ומזומן לכל צורככם. הקדוש ברוך הוא אומר, אני תמיד שם עבורכם. תמיד מזומן. ואתם אומרים, היש השם בקרבנו? אתה כאילו פתאום קצת צרות, קצת קושי, אתה קצת מחמיץ את הנוכחות האלוקית. הרי הוא ברא את העולם כדי שתגלה נוכחות אלוקית. ואתה, וכל מה שאתה עובר, ניסיונות והתמודדויות. ואתה בעצם, קצת התמודדות, קצת קושי, הוא כאן, יכול להיות. עכשיו, זו שאלה שהיא מובאת כאיזו התרסה, אבל היא אמיתית, כי כשקשה, קשה, כשיש לך איזה אובדן, איזה שכול, איזו התמודדות, איזו טרדה. ואז רש"י מביא את המשל חייכם, שהכלב בא ונושך אתכם, ואתם צועקים אליי, ותדעו נכן אני. מישהו שכל החיים שלו לא רואה את הבורא, הוא אומר. כשבא לו איזה קושי אמיתי, הוא צועק, תה-תה-תה, <laughs> ושם אתה יודע לצעוק תה-תה-תה, שם אתה יודע. למה בחיי שגרה אתה לא יודע? למה בהתמודדויות שהן נראות לך יותר טבעיות אתה לא יודע? והוא ממשיך משל לאדם שהרכיב בנו על כתפו, ויצא לדרך. היה אותו הבן רואה חפץ, אומר, אבא, תביא לי, האבא מביא לו. והוא אומר עוד אבא, תול חפץ זה ואבה לי, הוא מביא לו גם את השני, וככה פעם שנייה, וככה שלישית, והבן מקבל על הכתפיים של אביו כל מה שהאב רוצה, ואז פגעו באדם אחד. נפגשו האב והבן על הכתפיים באדם אחד, והאדם שואל שפגשו בו, שואל, אבא, בן, ראית את אבא שלך? איפה אבא שלך? והוא אומר, לא יודע איפה אבא, לא ראיתי אותו. או שהוא לא שם לב, או שהוא מבחינה תודעתית לא רע, או כן רע, ולא רצה להגיד. אמר לו אביו, אינך יודע איפה אני, אשליחו מעליו בא הכלב ונשכו. זאת אומרת, אדמו, אומר לנו הפירוש של רש"י כאן, הוא הוציא את עם ישראל ממצרים. הם יוצאים ממצרים, הם אומרים אותות ומופתים, ואז הם מתלוננים, ואז הם לא מאמינים שיש להם בורא בתוכם, שהוא באמת נוטה להם עם כל הניסים שהם חווים. זאת אומרת, ככה, חכו, קבלו את העמלקים. מגיעים העמלקים, מגיע הקטע שלנו. זה הרעיון החשוב. מגיע הא האירוע המשמעותי, מה, מה הסיפור הזה? שמשה מרים ידיו, מנצחים ישראל, מוריד ידיו, מפסידים. איך הוא משפיע עליהם בדיוק? אז אחת הפרשנויות הקלאסיות, מדרש אגדה, ואין יעקב אומרים, וכי ידיו של משה מנצחות מלחמה, זה הרי ברור לו הידיים. או משברות מלחמה? אלא בני ישראל שהם בקרב, מרימים יד, רעייניהם, לראות את ידיו של משה, ומשה כאילו מסמן להם, למעלה, תסתכלו על הקדוש, ברוך הוא. ואז אם הם עושים רצונו של מקום, מנצחים. לא עושים רצונו של מקום, לא, לא מנצחים. ואין יעקב אומר פה עוד איזה משהו, הוא אומר, זה לא רק שהם עושים, אלא מסתכלים כלפי מעלה, משעבדים ליבם. ראיתי, יש, באומנויות לחימה, יש איזה לוחם רוסי כזה, שראיתי איזה משהו שלו, שזה מאוד אכזרי, מאוד נורא ואיום, לא יודע איך צדו עיניי את הדבר הזה. וכשהוא מסיים את הקרב, אז הוא אומר, לא אני, למעלה, הבורא. זאת אומרת, אתה בא ואומר, זה לא אני, זה הבורא, לא אני ניצחתי. זה מה שמשה עשה. בעצם, הם בקרב, אז הוא כאילו מכניס בהם מרץ. ואמונה בצדקת הדרך, ואמונה בעצמם, ושהבורא איתם. אל תאמינו בעצמכם, תאמינו בבורא. בכלל, לפני שהיו יוצאים לקרבות, היו צמים. לא נתפס לצום לפני קרב. ולמה לצום? זה שאתה שזה לא אתה, לא כוחך ועוצם ידך, זה נותן לך יותר כוח. כי אתה יוצא יותר משוחרר, אתה לא קפוץ, אתה, אתה יוצא לקרב אחרת לחלוטין. אז הפרשנות הרווחת היא שמשה בעצם נתן זריקת עידוד. וזריקת מרץ, ויותר מזה, הכווין אותם לאן באמת צריך להסתכל ואיך צריך לראות את הדברים. <coughs> ויש עוד כמה פרשנות יפות, אולי, שחבל לפספס אותן לפני שנגיע לאדמו"ר הזקן. החתם סופר אומר שהפעולה של משה לא הייתה בשביל שהם ינצחו במלחמה. הוא לא התפלל שבני ישראל ינצחו את זה במלחמה. הוא התפלל שבני ישראל יתעוררו, ככה בלשונו, ואומר, אני שלא יתפלל כלל על מפלת עמלק. אלא על ישראל שייתן השם בלבבם לשוב אל השם. מה שאני באמת רוצה הרבה פעמים זה לא את השינוי בתוצאה, אלא את השינוי בגישה, את אופן ההתבוננות. זאת אומרת, הרבה פעמים יש לי ילד באיזו התמודדות, אני בהתמודדות, בן משפחה בהתמודדות, והחתם סופר אומר, רגע, התפילה האמיתית שלך צריכה להיות לא שפתאום המציאות ישתנה והתוצאה תהיה אחרת. זה תמיד טוב, אבל זה כמו לתת דגים ולא חכה. זאת אומרת, אני רוצה ש... ש... שהמתמודד ישתנה, שבני ישראל יראו את הדברים קצת אחרת ויתמודדו קצת אחרת. ויש עוד כמה פרשנויות, אולי אחת מעניינת, אני חושב שהבאנו אותה פעם אחת בהזדמנות אחרת, שהעמלקים הבינו שכל אדם, כמו שאומר הירושלמי, שיש לו יום הולדת, ביום הולדת שלו מזלו גובר, ואי אפשר לנצח אותו. יש עניין מאוד משמעותי שיום הולדת זה ראש השנה הפרטי של האדם, וביום הולדת של האדם המזל שלו גובר, ובטח מזלם של מנהיגים, אז המזל של כל המונהגים שלהם גובר, ולכן מה הם היו עושים, העמלקים? שמים בשורה הראשונה של הקרב את הלוחמים שהיום, היום, היום חל יום הולדתם. מחפשים מי יש ליום הולדת? בוא, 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 אתה תהיה לוחם בשורה הראשונה. ומה זה גרם בסופו של דבר? שמנצחים, כי מזלם גובר. אז מה עשה משה? כך אומר המדרש, משה היה מרים ידיו כדי לבלבל את המזלות. בעצם הוא היה סוג של מעביר מסר לעם ישראל, ללוחמים, המזל לא יכול לשלוט בכם. אתם למעלה מהמזל. יש את הפירוש המיסטי, מבלבל את המזלות כדי שלא ישפיעו. יש את הפירוש המתקבל על השכל, שהוא אומר, לה, אתה למעלה מהמזל. יש הרבה אנשים עם איזו תפיסה של כאילו משהו יכול לשלוט בהם. קרמה, כישוף, תקראו לזה מה שאתם רוצים. יש כאלה, זה מדהים לפגוש מדי פעם אנשים שבאמת אוחז בהם הרעיון הזה, ואפשר להבין מאיפה זה בא. ואומר להם, אומר להם, אה, אה, משה, כלום לא יכול לשלוט בך. שום מזל, שום דבר, אתה למה למעלה מהמזל, והכוחות שלך למעלה מהמזל, ואתה לא יכול לחוות שום דבר שאדם אחר יכול לבלבל לך את המזל, כמו שדיברנו פעם, אה, שכל אחד יש לו את הבחירה שלו ואף אחד לא יכול לפגוע בו. טוב, בואו ניכנס רגע לאדמו"ר הזקן. אני חושב שהגענו. הגענו, אתם זוכרים איפה אנחנו? אדמו"ר הזקן לוקח את זה למקום אחר לגמרי. הוא אומר, כשמשה מרים ידיו, הוא מגלה לנו, הוא שוטח לנו פה התמודדות עם אויב שהתאמן באופן שונה ממך. תכף ניכנס ללשון שלו, אולי נבין את זה. אתם יודעים מה? הכי טוב להבין את הקשר עם הבורא וקשר של עבודה פנימית, איפה הכי טוב להכיר? בזוגיות. זה הכי קל להסביר, לי זה הכי קל להסביר, אני חושב שזה מובן הכי טוב. יש לך שלוש, שלוש דרכים, ותכף מזה נראה מה זה מסלול העבודה. שלוש דרכים להתחבר עם בת הזוג שלך. להיות, לחזק את הקשר, להפוך אותו לאחד. יש דרך אחת שנקראת למטה מטעם ודעת, דרך אחרת שנקראת על פי טעם ודעת, ודרך שלישית שהיא למעלה מטעם ודעת. עוד פעם, למטה מדעת, על פי דעת ולמעלה מדעת. אלה שלושת מסלולי העבודה. מה זה אומר למטה מטעם ודעת? דעת זה התקשרות. למטה מטעם ודעת זה כוח בנפש שאומר, שמחבר אותך, שהוא לא על פי הבנה שכלית כלשהי, שהיא לא על פי איזה, איזה, איזה בחינה רציונלית, אני אומר לעצמי, טוב, היא מתאימה לי, טוב, אנחנו זוג טוב, יש לנו ילדים, אני רואה את התכונות האיכותיות שלה, אני אוהב אותה בגלל א', ב', ג', אני משתדל לא להסתכל על הדברים הלא טובים, אלא לראות רק את הטוב. אני לא עושה את העבודה הזאת. למטה מטעם ודעת זה מה שנקרא כוח הנצח. כוח הניצוח. כוח הנצח זה כוח ש, שמוטמע בך, ואתה אומר, אני אנצח, לא מעניין אותי שום דבר. אין, אין פה בכלל היגיון, אין פה, אין פה, אין פה, אין פה שכל. אין פה שכל, אני הולך עם זה ומנצח את זה, זהו, זה למטה מטעם ודעת. כוח הנצח הוא אחד הכוחות החשובים בנפש, כי כשאתה מעורר אותו, אתה מוכן לבזבז את כל הכוחות שלך. את כל מה שיהיה, את, את כל האוצרות אתה פותח כדי לנצח בקרב. אז הכוח של למעלה מטעם ודעת הוא כוח של עיקשות מסוימת. והעיקשות הזאת היא עיקשות מאוד חזקה שעובדת, כמו כל מסלול עבודה פנימי, מתגלה מולו האויב שלו, היריב שלו. מי שמאתגר אותו, הוא עובד חזק מול מי? מול יצר שבא עם למטה מטעם ודעת. מה זה יצר שבא למטה מטעם ודעת? ש... שהוא לא מתחיל להסביר לך, תשמע, עזוב אותך עכשיו מאיפה שאתה נמצא, בוא, תחליף, תשנה, תהיה, תה...". הוא לא מתחיל לעבוד לך פה על השכל, אלא כמו מכבית את ליבך, גורר אותך לאנשהו. אתה אפילו לא יודע למה. כאילו, איך מצאתי את עצמי בתוך הסחי הזה, בתוך ה... עכשיו, עושה את זה, מרחל את זה, כל אחד, ואני לא רוצה עכשיו להרחיב את התיאורים שלה, של המקומות הנמוכים שאליהם אתה יכול להגיע. למה? אין לי אפילו הסבר. אין לי הסבר למה עשיתי לעצמי את זה. אין לי הסבר אפילו. זה, זה למטה מטעם ודעת. זה כוח הנצח של הצד השני, שמאיים עליך. זאת אומרת, יש מסלול אימון אחד, שהוא למטה מטעם ודעת, שהוא אני מתחבר לאשתי, למה? ככה. אני אוהב אותה בלי הסברים. בלי... אני שומר על הבית הזה. וראיתי זוגות שמישהו אחר מזמן היה מתגרש. והוא או היא סופגים כל כך הרבה, לא בגלל שיש לו איזה הבנ... או איזה תזה, איזה, איזה, איזה משהו למכור לך. כי הוא מידת הנצח, אני זה הבית שלי, אני שומר עליו. ומתוך זה הוא מתחיל לצמוח, ולפתח, ולהגדיל, ולייצר, ועוד קצת ועוד קצת. זו מידה שהרבה... מידה, כשאתה רואה אותה, היא ראויה להערכה לפעמים. אני לא מדבר עוד פעם, שוב, כשמדברים על זוגיות, בטח לא על מקרים שבהם... זה לא נכון, זה לא, זה, זה, זה לא המקום, לא מדברים על זה, כן? מקומות שלא רצויים בתוך זוגיות, אלא על זה שאני מתעקש על משהו, בלי הסבר רציונלי, בלי התקשרות, בלי איזה משהו שמבהיר, ואני מוכן להקריב כל כך הרבה, ואני מתאמן על לגלות את התכונה הזאת. אני מתאמן על... אני לא רוצה לספר לכם מה קורה לי עם הסדנת זוגיות. הכי נורא זה ששולחים אותי להקליט מול... הבטחתי סדנת זוגיות, וזה נורא. אתה צריך להקליט מול מצלמה. למה, מה נורא בלהקליט מול מצלמה? שתמיד אתה יכול לעשות הקלטה יותר טובה. אז אני כבר זרקתי אותה שלוש פעמים לפח, וזה... אתה כל פעם אומר, רגע, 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 מרש חול... לא, זה לא יתפוס, זה לא ייגע. אתה עושה לייב, אתה עולה, ויאללה, משהו יוצא יוצא אחרי זה, חוטף קצת מאשתי, ומתקדמים הלאה. <laughs> בהקלטה, אז אתה, מה זה חוטף? אתה צריך לעשות מחדש. במידת הנצח... זה שאתה משתלם לך, לא משתלם לך, בסוף אתה תוציא את זה. אתה נלחם ועושה ומשקיע, זה מידת הנצח. היא לא על פי טעם ודעת, היא לא על פי שיקולי כדאיות. מה זה מסלול עבודה על פי טעם ודעת? מסלול עבודה על פי טעם ודעת הוא מסלול אה, אחר. נכון, מי שכתב פה לפעמים, ללא השכל, אין בקרה ואיקיון. הסיכון של העבודה במסלול הזה, של מידת הנצח, למי שכתב בפוסט, הסיכון שלו, הוא שאתה ראש בקיר לפעמים. נכון, יש סיכון. של מי שעכשיו הולך ראש בקיר, או שהקיר יישבר, או שהראש יישבר. אבל, אבל יש בזה משהו שהוא מסלול אימון שהוא חזק, של התקשרות חזקה. רואים את זה, אתם יודעים מה? אפילו ב יש כל מיני סוגי הלכות ביהדות, ש שאתה לא מצליח להבין את העיקשות שלהן, בלי פנימיות התורה, כמו אה, איסור היא נסך, יש, שהוא אה, נקרא סתם מעינם. אני לא רוצה להאריך כי אין לי הרבה זמן, אבל זו אחת הסוגיות שהעסיקה יהודים. בחמש מאות שנה האחרונות באריכות גדולה והעסיקה אותה מאוד בחיי היומיום. מה הנקודה? שאסור לשתות יין שלא יהודי טלטל אותו, נגע בו, שפך ממנו, ובמאות ה-12, 13, 14, 11 באירופה היו שותים בעיקר יין. ויהודים, לא היו להם הרבה עבודות, אלא מה הם היו עושים? היו עשרים עליהם את רוב העבודות, מה הם היו עושים? היו מלווים. כספים בריבית. היית מלווה למישהו כסף, והוא מחזיר לך את הכסף אחרי 15 שנה. את הקרן אחרי 15 שנה, ואיך הוא היה מחזיר לך את הריבית? זה זה שהוא היה מעביר לך יין. ומה היית עושה עם היין? לא היה לך הרבה מה לעשות עם היין. מה היית יכול? היית חייב למכור אותו, להעביר אותו, אבל אסור לך. כי זה סתם יינם, אסור לך לגעת ביין. שגוי נגע בו, זה מתחיל מאוד, מאוד, מאוד הקרבות האלה מהתקופה הזאת, זה סיפור ארוך, מעניין, כי פעם היו, היו מנסחים יין, שזה קצת כמו לעשות עם הצלב, זה כזה, ואז, ולכן היו עשרים לשתות יין, לא מבושל, שנגע בו לא יהודי. אחת הגזירות הקשות, שהרבה מאוד מישהו הובילה להמון אנטישמיות, כי אתה לא יכול לשתות יין עם הלא יהודי בעצם, ולאורך הרבה שנים, ראש בקיר, יהודים לא הצליחו לשנות את זה. את החלב עקום נקרא, כן שינו כמה פוסקים, אבל את היין, אף אחד לא העז לגעת בפסיקה הזאת, למרות שהמון משקל שקשור לפרנסה של היהודי, שמלווה בריבית, עכשיו, יש לו את הריבית, מה הוא יעשה איתה? הוא לא יכול למכור, הוא לא יכול ליהנות, הוא לא יכול לשתות, הוא לא יכול להעביר הלאה. כאילו, נתנו לו את הכסף בריבית, ביין, כי הוא היה מלווה את זה כדי שינטעו כרמים. היו נותנים את הכרמים, היו נותנים לו את הריבית ביין, ולא היה לו מה לעשות עם הכרם. סליחה, עם הריבית. נחזור לעניין שלנו. אז יש עבודה שהיא על פי טעם ודעת. מה זה טעם על פי טעם ודעת? על פי טעם ודעת זה שאתה מתבונן. עבודת ההתבוננות היא עבודה קריטית. אתה מחפש את החיובי, אתה מרחיב את זווית הראייה, אתה מסתכל על זה שהמציאות היא מדויקת עבורך, אתה מתבונן, מקיף את הדבר מכמה היבטים. נושא ההתבוננות הוא קריטי, הוא חשוב, ומה הוא בסוף עושה? מה, מה, מה השכר שלו? רגשות נכונים. התבוננת, עוררת רגשות. הדעת עוררה את הרגשות הנכונים, ואז מה קרה? נוצרה התקרבות. אז אם מדברים על בן הזוג, נוצרה התקרבות, אם מתקרבים אל הבורא. אתה מסתכל על המציאות הרחבה, לאיך שהוא ברא את העולם, אתה מסתכל על, על המגפה, מה המשמעות שלה, מה המשמעות שלה בחיים שלך. אתה מרחיב את זווית הראייה, אתה יוצא מהרשתות החברתיות ומהתקשורת, אתה מרחיב לך את זווית הראייה, ולאן הגעת בסופו של דבר? להתעוררות רגשית, תוך כדי ההתבוננות. זה מסלול עבודה, אימון, שהוא על פי דעת. ויש מסלול השלישי, שהוא למעלה מטעם ודעת. למעלה מטעם ודעת זה מסלול שהוא אה, שהוא אולי הכי עוצמתי, כי הוא אומר, הוא לא למטה מהשכל, הוא למעלה מהשכל. מה יש לנו למעלה מהשכל? מה הכוח של למעלה מהשכל? הכוח ש, שאתה מצליח... לבטל את הרצון הפנימי שלך. נחזור לאגף הזוגיות כדי להבין היטב. אתה מצליח לבטל את הרצון הפנימי שלך. את הרצון, ה... את, הרצון שלך ב... סליחה, את הרצון החיצוני, את הרצון שלך בכל מיני דברים. אתה מצליח לא לשים את מגוון הרצונות הקטנים והמשתנים שלך במרכז, ולהתחבר, אם אנחנו בזוגיות, לרצון האחד של הבית, ולראות אותו, ולראות את רצון הקשר. ולא מה אני רוצה מבת הזוג שלי, אלא מה אני רוצה מהחיים המשותפים שלי. ומה אני מוכן להקריב, ואני מתחבר לרצון המשותף, ואני מוכן לבטל את עצמי בשביל הרצון המשותף הזה, אז יצרתי בתוכי תנועה של ביטול שהפכה וגילתה גם שליחות, כי הבית הופך להיות לי סוג של שליחות. עכשיו, יש לנו שליחות משותפת, להקים בית קדוש ביחד זוגיות, לחיות ב... יש פה שליחות משותפת. והשליחות המשותפת הזאת היא, היא דרגת עבודה שהיא למעלה מהתבוננות. לא שעכשיו אני, אני מזין אותה בהתבוננות מתמדת, אבל היא לא תלויה בהתבוננות. כשמישהו יש לו שליחות, אפילו בעבודה שלו, אתה יכול להיות אח אה, במרכז רפואי ולעבוד, למה? כי אתה, אה, חשוב לך אה, להתפרנס. דבר אחד, כי אתה מבין את הערך של העבודה, כי אתה חושב שהיא נותנת לך סיפוק וכולי וכולי, התבוננת בשכל, אתה אוהב את העבודה שלך. ויש דרגה יותר גבוהה מזה, שאני לא עכשיו עושה שיקול. טוב, זה מתאים לי רווחית, כלכלית, זה נכון לי, אני... אני יש לי שליחות אדירה פה. אני, אני מציל חיים, אני... זה בכלל זה לא אני. אני מבטל את עצמי קצת בשם השליחות. ואז אני בא לעבודה עם תודעת שליחות. נכון שאני רוצה להתפרנס, נכון שאני רוצה שיהיה לי יותר נחמד שם, אבל השליחות היא מה שמניעה אותי. והשליחות היא זאת שלוקחת את כל האיברים שלך, מחדדת אותם, ומניעה אותך לכיוון המסלול לעבודה הזה. היא זאת שמעוררת אותך בדרגה הכי גבוהה. אז מה האדמו"ר הזקן כן אומר? נגיע רגע ללשונו ונבין מה התשובות שהוא אומר לנו. הוא אומר, כשמשה מרים את ידיו, הוא מגלה לפניו כוח שפועל למטה מטעם ודעת בעצם. העמלקים רודפים את ישראל בלי הסבר. אין איזה הסבר שאתה יכול להבין שהוא רציונלי. הם רואים עם שזכה לכל כך הרבה מופתים עכשיו, כל כך הרבה הצלחות, כל כך הרבה ניצחונות, הם הרבה יותר חלשים מה, מהמצרים. אנחנו מכריעים את המצרים, ולמרות כל זאת, הם תוקפים. אין, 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 אין פה טעם ודעת, הם פועלים למעלה מטעם ודעת. ומשה בא, כשהוא בא עם עצמו, הוא בא עם טעם ודעת, הוא אומר לבני ישראל, תתבוננו. הוא מבין שבתוך הקרב הזה צריך לעורר כוח אחר לגמרי, שצריך לעורר, להתאמן עליו, להבין אותו, ומה הכוח האחר הזה לגמרי? למעלה מטעם ודעת. בואו נראה רגע את לשונו, ואז נוכל לחדד את הנקודה הזאת. אומר ככה בהקצרים פרשת בשלח, להבין העניין של הרמת ידיו של משה. הנה בעבודת השם הבורא נמצאים שלוש מדרגות. זאת למעלה מזאת. הלשון לפעמים חשובה כדי לתפוס משהו. המדרגה האחת נקראת למטה מטעם ודעת. מבחינת למעלה מטעם ודעת. גם יש פה נקודה חשובה, שכוח כוח הנצח שלי, גם הבחינה שהיא למטה מדעת, כוח הנצח שלי יונק ממשהו. זאת אומרת, אני לא סתם מתעקש, הוא יונק מאיזה חיבור יותר גבוה. יש לו קשר לתודעת שליחות. זאת אומרת שהאימון שלי, המסלול העבודה שלי למטה מטעם ודעת מחובר לפעמים למסלול העבודה מחובר. יונק מהלמעלה מטעם ודעת. מה זאת אומרת? שאני מתעקש על משהו, זה יונק לפעמים מתודעת שליחות. ככל שהתודעת שליחות יותר מפותחת, אז אני יכול גם לגלות את יותר מדעת הנצח. כי, כי זה אחרת לגמרי, אתה פתאום חושב על אה, לבוא לבנות מדינה. אז אם יש לך תודעה שאתה בונה מדינה, וזה לא כל כך משנה לך איפה תבנה מדינה, באוגנדה, פה או שם, ו, ואתה אומר, אני אלחם, אבל אלחם על מה? על החיים ועל הבית שלי וכולי, אבל אין לך תודעת שליחות שזו המדינה שלך וזו הארץ שלך, ואתה, ואתה מונח פה. אם אין לך תודעת שליחות, אז כוח הנצח, היכולת שלך להילחם, האמונה שלך בצדקת הדרך, העיקשות שלך, לעמוד חזק, איתן במקומך, ולא להישבר מכל איזה אה, עלה נידף ברוח, כל איזה רוח, לא להישבר מכך, הוא הרבה יותר חלש. וזה נכון גם בהתמודדויות שלך. כשמישהו יש לו שליחות במה שהוא עושה, אז הוא מגלה את מידת הנצח בעוצמה יותר גדולה. אז יש קשר בין שתי דרגות העבודה הזאת, למטה מטעם ודעת ולמעלה מטעם ודעת. הוא אומר, ויש מצב, שניהם הם בלי טעם ודעת בכלל. הבחינה השנייה היא על פי טעם ודעת, על פי התבוננות בגדלות אינסוף. במה אתה מתבונן? באיך שהבורא נמצא בכל דבר, איך שהוא מקיף כל דבר, וכולי וכולי. ויש לזה בחינות רבות, גם על פי דעת, יש בחינות אינסופיות בהבנה שלך, ביכולת שלך להתבונן. בקשר שלך, למשל, עם בת הזוג, אתה יכול להתבונן במגוון דברים. אם אתה לא עושה את ההתבוננות, אז אתה, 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 אתה תלוי בשתי בש, הדרגות האחרות, למטה מהדעת ולמעלה מהדעת. אבל אם אתה עושה את ההתבוננות, מה היתרון של ההתבוננות? מה העוצמה שלה על פני הדרגות האחרות? שההתבוננות היא תמיד בידיים שלך. היא הרבה יותר קל לעורר אותה מאשר את מידת הנצח. כי אני כל הזמן יכול להתבונן, אני כל הזמן יכול להחליט עכשיו, נכון גם אם אין לי בן או בת זוג. זאת אומרת, אני יכול להתבונן רגע במציאות חיים שלי, ביכולת שלי להתקשר, באיך אני רואה את העולם. זוגיות, אמרנו כמה פעמים מיקרוקוסמוס לקשר עם העולם, לקשר עם איך שאני רואה את המציאות. והבחינה הגימל היא עבודה של למעלה מהדעת. איך הוא אומר? באצילות ממש. כמו אדם הראשון, קודם חטאו. מדרגה מאוד גבוהה של עבודה. ומי זה עמלק? הוא ממשיך, עמלק, בחינת קליפת עמלק היא חוצפה בלא טעם ודעת. כמו שתיארנו קודם, העמלק מגביה את עצמו כנשר, ובחיי היומיום מדברים הרבה, אנחנו כבר מתקרבים לפורים, וואו, זה לא ייאמן, ממש פורים מעבר לדלת, ו ונכנסנו להסגר הזה בתוך הפורים האחרון, אני זוכר שזה היה הזמן הפתוח. ופורים, זה, זה ממש העמלק שמתעורר כאן נגדך, והעמלק, מה הוא תוקף אותך? בלי שכל, בלי טעם ודת, אתה לא מבין למה אתה נופל. זאת אומרת, אם אחרי זה, ברטרוספקטיבה, תסתכל, תמצא כל מיני סיבות למה הוא זינק עליך. אבל למה הכוח שכנגד מתעורר, מפיל אותך למטה, גורם לך ל ל ל לכל הבלבולים שאתה חווה, למאבקים הפנימיים, לחוסר יציבות, אתה תמצא את הזרעים שם. איפה היה הראש שלך, איפה היה המיקוד שלך, תמצא את הזרעים למה הידרדרת. אבל המוטיבציה הראשונה שלו, היא בלי שכל. הוא לא פשוט גורר אותך, אין לו, אין לו איזה משהו שהוא... הוא עכשיו מתעלה, רוצה להתנפח, הצד השני, והוא יגרור אותך לתאוות שלך ולרגשות לא רעים, ויסביר לך למה סטרס זה טוב, ולמה עצבות זה טוב, ולמה חרדה זה טוב, ולמה תברח מהכל. וכל העולם יחזק אותו. זאת אומרת, העולם יחזק אותו. כי, כי, כי יש פה אקשן קצת, נוצר אקשן. בלי קרב אין אקשן. האקשן נועד לגלות את האדם. ולכן, הוא אומר, אף שאחרי שראו את כל הניסים העמלקים, שעשו לישראל על הים, ועד שכל האומות היו יראים להילחם בישראל, למרות שהוא ראה את כל זה, יצא להילחם. בישראל, אף שהוא נגד הדת, והוא למטה מהדת. עמלק בא אליך למטה מהדת. כמו שאמרנו, יש עיקשות בקדושה, יש עיקשות בקליפה. מה ההבדל ביניהם? שניהם מגלים עיקשות מידת הנצח, שמוכנה לפתוח את כל האוצרות, לעשות הכל כדי להביא את הניצחון. אחד, מוכן לעשות הכל כדי להביא לשלום בית, מוכן לשלם מחיר, מוכן להקריב את עצמו, מוכן לייצר ביטול, מוכן לשנות את זווית הראייה, מוכן להתבונן אחרת, מוכן לעשות מאמץ אמיתי. ואחד, מוכן לעשות הכל כדי לשבור את הבית עכשיו. ואני רואה כל כך הרבה זוגות, זה, זה פשוט, שיש איזה... שאתה רואה שהם מקובעים, ואנחנו מת... לא מתאימים, מקובעים ואנחנו מתגרשים. כאילו, הוא עומד, הוא מתחפר בתוך עצמו, האגו שם, אף אחד לא מודה, אבל אתה רואה את האגו שם כל כך עוצמתי, חזק, אף אחד לא מגיע לנקודת הביטול. ואתה רואה שכל כך קשה למנוע את הקלאס ה... הזה, את ההתנגשות הזאת, אבל ההתנגשות היא שמה, אתה... כאילו, מה הסיבה שלה? שתיהם, עבודה של למטה מטעם ודעת, בצד הקליפה. ובצד הקדושה זה בדיוק הפוך. שאני אומר לעצמי, רגע, גם אם עכשיו לא הכל עובד לי, אני, אני עכשיו על זה. זו תנועה אחרת לחלוטין. ורק ביישות, בעיקשות, אומר אדמו"ר הזקן, של זה לעומת זה נגד הבחירה האחת שזכרנו. מה הוא אומר פה? יש פה איזה מסר שהוא קצת קשוח. הוא אומר, אם מישהו אחד, מה היא עשתה לי? אני טע... הוא, הוא, הוא עכשיו למטה מטעם ודעת, נגיד בלהתגרש, נשאר עם המשל שלנו. אז איך אתה מתבודד עם זה? איך אתה מתבודד עם זה? מה, עכשיו תתחיל להסביר לו על פי דעת, מסלול עבודה על פי דעת, כמה טוב לך, ואתה, אם אתה עכשיו מתגרש, אתה הולך לאיזה 5-10 שנים קשות, והמציאות בחוץ לא כזאת היא טובה, וזה לא יהיה כזה קל, וזה לא שמחכה בחוץ איזה מישהו עם אגרטה על פרחים, וזה הולך להיות עכשיו, וזה, יש מחיר כלכלי, ומחיר לילדים, וגירושים אף פעם לא נגמרים טוב, וכולי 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 וכולי. זה לא יעבוד. למה זה לא יעבוד? ראיתם מישהו מפסיק לעשן בגלל שאומרים לו uh, שהסיגרות לא בריאות? הוא מלכתחילה ידע שהסיגרות לא בריאות. <laughs> למה התחלת לעשן? הרי, הרי זה לא עובד עכשיו פה, הדעת. מה הוא מנסה להגיד? אי אפשר לנצח את העמלקים עם כוח הדעת. וידי משה כבדים שמשה הוא בחינת דעת. מה התפקיד של משה? תפקיד של משה זה כמו תפקיד של רבי, מה? למלא אותך דעת, לקשר אותך. לעזור לך להתבונן, לעזור לך להזוו... להרחיב את זווית הראייה, להסתכל על החיים שלך. נחזור למשל שלנו, מה התפקיד של משה? לעזור לך להסתכל שהזוגיות הזאת טובה לך, שיש פה בית לבנות וכולי וכולי וכולי. אבל כרגע, כשבא לך אויב, עמלק בנפש, שאומר לך למטה מדעת, שבא עם כוח, שזה לא על פי שכל. הוא לא על פי שכל, למה? כי הכניסו לו לראש ש, שזה לא מתאים. כי, כי מישהו חפר לו, כי המציאות חפרה לו, כי, כי הוא מרגיש מקופח, כי זה תנועה בנפש. אתה לא יכול לנצח אותו רק עם הדעת. זוכרים ממה פתחנו? אם אתה התאמנת על אגרופים, מישהו בא לך, התאמן טוב-טוב על בעיטות, אתה לא תנצח אותו. הוא ידע לנצח אותך עם הבעיטות שלו. מה אתה חייב להביא? כוח שלמטה מטעם ודעת, כוח שלמטה מהדעת, שאתה גם חייב עיקשות. מה אתה צריך לעשות? לפתח את ההקשות הזאת בנפש. וההקשות הזאת בנפש שאתה מפתח אותה, היא מה שמשה מרים את ידיו. אמרנו שמשה הוא בחינת דעת, ולא היה יכול להילחם עמו. מי זה עמו? היא מהמעלקים. משה לא יכול להילחם עם המעלקים כי הוא דעת. ולכן נמשך מלמעלה מהדעת, הוא דרש כוחות מלמעלה מהדעת. ממי מלמעלה מהדעת? מהאהרון וחור, שהם כהנים גדולים, שהם מביאים את הכוח של למעלה מהטעם ודעת. הוא אומר שגם בניצחון של פורים, הניצחון היה בזכות מרדכי, שהיה מירה דרכיה, מור דרור. לפעמים <אף> אדמו"ר הזקן באיזה משפט וחצי פורס פה רעיונות שלמים. מה זה מור דרור? אני <אף> לא יודע אם ניכנס לזה עכשיו, אבל נקודה שהיא למעלה מהדעת. נקודה של חיבור שהיא, שהיא לא שכלית. כמו שהוא לא מוכן להתכופף ולהשתחוות, נקודה של סיר, חיבור שהוא לא מוכן להתכופף ולהשתחוות. עכשיו, אם אתה רוצה לנצח את הכוח בנפש שנלחם בך, והוא הולך על פי עיקשות שאין לה הסבר, אתם מכירים את זה? שלפעמים אתה כועס, ואתה נשאב לתוך הכעס, אתה מזהים את עצמך, אף אחד לא יכול להסביר לך עכשיו שאין מה לכעוס. אף אחד לא יכול להסביר לך שהחיים יפים. כי אתה לא שם, כי אתה עכשיו בעמלק משתלט עליך. העמלק שולט בך, איך נצח אותו? תיתן לו הסברים? לא. דווקא, אה, אני אראה לך. אני אעשה מעשה של נצח, אני לא אתן לך לשלוט בי. איך אני דווקא אקנה פרחים לאשתי. אני אעשה כל מיני מעשים לגבי עצמי, שהם, שהם, שהם הם, הם, הם לא נתפסים בעל פי דעת, אין להם הסבר, כמו לפעמים טבילה במקווה. כשאתה טובל במקווה, אין לזה הסבר רציונלי. זאת אומרת, יש הסברים רציונליים שבאים לאחר מכן, שמתחילים לתרץ ולהסביר את המעלה של הטבילה וכולי, יש בזה הסברים, אבל המעשה עצמו הוא לא מעשה שכלי. לא מעשה, אתה מוריד את... אני מדבר רגע על טבילת גברים, טבילת נשים זה קצת שונה, אבל גם שם יש כמעט אותו רעיון. אבל מה זה אתה טובל? אני באקט של ביטול. של אני עכשיו אומר לעצמי, אני מוריד את הראש שלי ושם את עצמי קצת לעין ומתחבר. פה יש יניקה למעלה מטעם ודעת שמשפיעה על כוח הנצח שלך, על למטה מהדעת. זאת אומרת, אתה עושה לפעמים לתת צדקה. אין שום היגיון בצדקה, יש היגיון. של אה, לקיים חברה תקינה. אתה לא רוצה שיהיו עניים, בישוב שלך, בשכונה שלך, אתה נותן צדקה, וזה היגיון חברתי. אבל הצדקה שמחויבת על פי היהדות, הרבה פעמים היא, היא, היא לא היגיון סוציאלי. היא צדקה שנועדה למה? לעורר בך את התנועת הנצח, לשבור אותך קצת, להגיד לך, זה לא אתה. והשבר הזה, שאתה מגלה בעצמך, הוא זה שמביא אותך לידי ניצחון. כי נתת, אפילו ביום הולדת נתת, עודדת, רגע, רגע, זה לא אני, מה שהרווחתי, מה שהצלחתי. לא, אני, גם לא שלי. יש לי שכן פה, שהוא בחור טוב, מקסים, ונדהמתי לשמוע שהוא תרם כליה. אתה אומר לעצמך, בואנה, בחור נתן מעצ... לתת כליה? זה, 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 זה כאילו לא יאמן, הציל אישה בת 56, ואתם יודעים, תמיד יש תירוץ לא לתת, זה לא קל, אתה נכנס לאיזה... לא שנה לא קלה, הניתוח לא קל, חודש התאוששות, זריקה, מה אחת אני, אני... אני חושב על זה חודש, אם אני אקבל או לא. אז, אז כשמישהו נותן כליה, אתה ממש צריך לעמוד לידו. וכשהוא נותן כליה, במשך שנה הוא סיפר, כל התהליכים עד שהוא תרם את הכליה, ארכו אה, שנה. ובמשך השנה הזאת, שכנעו אותו לא לתת, לא לתת. כאילו, רצו לבדוק שהוא באמת רוצה לתת. אז חפרו לו. והוא הרגיש כאילו הם ממש משכנעים אותו כדי לוודא שאין, שאין לו אינטרסים ושהוא נותן את זה באמת. ואם אין לך את מידת הנצח, למה אתה מהדעת? שאתה... אני נותן, זהו, אין, זה לא... אני, אני נותן. ושאלתי אותו רגע, ומה היה קורה אם זה לא התקבל אצלה טוב? מה היה קורה? קורה גם מצבים כאלה, אני לא בקיא בכל ה... אבל קורה שזה לא... ההשתלה לא מצליחה. הלכת, נכנסת לניתוח, עברת את כל התהליך הזה, וזה לא נקלט אצלה. אז הוא אומר, זה לא משנה. הנתינה שלי היא נתינה שלא תלויה עכשיו בשום דבר. זה כבר לא תלוי בי, אני עושה את מה שאני יכול כדי להציל. זה כוח שלמטה מטעם ודעת. יש לו גם תנועה של שליחות, אבל למטה, למה ככה? אני הולך עם זה עד הסוף. ויש הרבה שבאמצע הנשברים. למה הם נשברים? כי אין להם את מידת הנצח. אז אדמור הזקן כן אומר, כשאתה רואה את משה מרים את ידיו, הוא בא ומסמן לך, מלמד אותך משהו לגבי ההתמודדויות הפנימיות שלך. הוא אומר, בהתמודדות הפנימית שלך, אתה צריך להסתכל מי האויב שבא כרגע, מזנק עליך. ולפי זה, לדעת איזה מסלול עבודה אתה צריך לבחור, איך, איך, איך להיכנס לקרב, מה, מה לעשות. ואם בא כוח שכלי ומחליש אותך, כוח השכלי יש דרך להחליש אותך. אין כבר טעם, בשביל מה תעשה, מה זה, בוא תראה את החיים. אז אתם מבינים את הטיעונים של השכל, הם מקררים מאוד. תיאבק איתו עם כוח השכל. ואם יש כוח שמשפיע עליך למעלה מהשכל, והוא אומר לך בערך, אה, מה כבר תשפיע, מה אתה שווה, הרי מה זה למעלה מהשכל? שהוא מקרר לך את הרצון עצמו, את הרצון ואת התענוג בדבר, שאתה כבר לא תרצה את זה. זה. זה לא עניין צריך לי, זה מוריד לך את הרצון ואת ה... על ידי הפחתת תודעת ההשפעה שלך. אז אם הכוח הזה כרגע בא כנגדך, אז איך אתה צריך לנצח אותו? עם כלי אחר לחלוטין, עם נחישות. שקשורה בשליחות, לפתח את תודעת השליחות שלך ותודעת הביטול שלך. אבל לרוב, מי שיבוא אליך זה כוח שלמטה מהדעת. ומה זה הכוח שלמטה מהדעת? זה הכוח ש... אה, ככה, יאללה, בוא, אחי, הורס, כועס, ש... סתם, מדוכא, לא יודע למה אפילו אני מדוכא. אני היום עצוב, אני היום ככה. ואם בא לך הכוח הזה, תדע לך שמסלולי העבודה האחרים, לא בטוח שיעבדו עליו. למה? כי השכל, נראה לך שהוא סופר את השכל? מה תבוא אליו, עם טיעונים? הוא לא סופר טיעונים, יש לו עיקשות ששום טיעון לא יכול לעמוד בה. אז עם מה תבוא אליו? עם מה, עם תודעת שליחות? טוב, אתה רוצה לספר לי על תודעת שליחות עכשיו כשאני בדיכאון? איזה תודעת שליחות? על מה אתה מדבר איתי? איפה אתה ואיפה התודעת שליחות שלי? מה שיעזור לך כרגע, הוא משה מרים את ידיו באמצעות הארון וחור. מה זאת אומרת? כוח נצח בנפש. למטה, אתה גם תלך עם למטה מדעת וקדושה. מה זה למטה מדעת וקדושה? אני מנצח את זה. אף אחד לא יעשה לי את היום הזה עצוב. לא יעזור לאף אחד, אף אחד לא יעשה לי היום את העצוב. נפלתי, דיברתי, לא בסייר, עשיתי, לו, אף אחד לא יעשה לי את זה עצוב. אני, אני עכשיו יוציא מעצמי, גם אם כולם אומרים לא טוב, אני אלחם כדי שהרגשות הנכונים יתעוררו בי. על ידי סוג של עיקשות, אף אחד לא ירחיק אותי מבת הזוג שלי. זה מקום קדוש, אני נלחם עליו כמו אריה. למה אתה נלחם כמו אריה? לא כי יש לי איזו תובנה, לא כי שליחות, לא כי שכל. כי זהו, ככה. למה ככה? ועל למה ככה זה החזיק יהדות במשך אה, מאות שנים. אני חושב שהזכרנו באחד השיחות שלנו את אה, מכתבים עם נתניה. החזיק את היהדות מאות בשנים, ויש לזה עוצמה מאוד גדולה. ושלושת המסלולים הללו, כשאתה מסתכל עליהם, פריזמה ככה, יותר מצומצמת, אתה רואה כמה אפשר לפתח אותם. מה זה לעבוד על מידת הנצח? איך אתה מתאמן בעצם כדי לעורר עיקשות מסוימת? אבל שלא תהיה עיקשות, כמו שכתב משהו... אה, שדופקת את הראש בקיר, מוגזמת. מה זה להיות מסוגל לעמוד על שלי, אפילו בהצעת מחיר שנותן? להיות מסוגל לגבות, מסוגל לתמחר מחיר, לתת מחיר לספר שלך, לבקש עליו שכר. הרבה פעמים אתה לא נעים לך, מידת הנצח, איך אתה מפתח אותה? מה זה להתבונן? זה בכלל, כל העבודה שלנו קשורה בהתבוננות. ומה זה לפתח תודעת שליחות וביטול? וכל אחד מהמסלולים הללו, מהשיטות לחימה הללו, אולי יותר טוב לקרוא להן, כל אחת משיטות הלחימה הללו דורשת טכניקות. כמו באימון, התחלנו עם אימון, אז אימון סיבולת, יש לו כל מיני דרכים. ואימון גמישות, יש לו מליון טכניקות ווריאציות וכולי, ותתי טכניקות. אותו דבר בדיוק בנפש, אבל המסלולים הם אלה, וכשאתה מזהה מה מולך, יש לך יותר סיכוי גם לנצח. תודה אה, לכל מי שהשתתף, שיהיה לכולם תזכורת. אפשר להירשם באתר התבוננות וכדאי תמיד, וכדאי להצטרף לקבוצות הוואטסאפ. יום שלישי אנחנו פסיכ... לימודי התבוננות. לימודי התבוננות לא עולים לא ליוטיוב, הרבה אנשים שואלים, הם לא עולים ליוטיוב, הם זמינים באתר התבוננות למנויים, והלימוד ביום שלישי הוא על קנאה. האם קנאה היא... האם? מתי? באיזה מצבים? מתי קנאה היא כוח מניע בנפש, ומתי היא גורם הרסני שמחריב לי... אוכל לי את העצמות מבפנים, כלשון חכמים. יום שלישי, תשע וחצי, שמונה עד תשע, תרגול לנשים מנויות. תודה לכולם, ולהתראות בשבוע הבא.